כך נראית הפיצה שלנו. דוחפים את העקיבים החוצה ושומרים על החודים קרובים. תשמרו על מרחק קטן ביניהם כדי שלא יעלו אחד על השני. כדי לצבור מהירות, אני גולשת בסקי מקביל, וכדי לעצור, פותחת את הזנבות החוצה, דוחפת את העקיבים ויוצרת משולש. המבט קדימה, משקל הגוף על לשוניות המגף, הידיים בצידי הגוף, וכך אנחנו עוצרים.